קריית ים, ערב טוב קו קדוש, שיעור שני כאן, ככה מכינה מהעוקבים והצופים בבית, על האיחור, האינטרנט קצת היה ועשה בעיות, אבל ברוך השם שעכשיו אנחנו פה בשידור, שני הערב, אחרי יום ארוך ועמוס שעברתי עם הילדים הטהורים והיקרים שלי, וכל המשפחה שלי, שברוך השם אני רוצה מכאן, מכאן, מכאן להודות לאנשים אצלנו שכהכרת הטוב, ובאמת באמת להיות יהודי שמכיר תורה מהלב לכל משפחת גיגי, אורי, ערן ואח שלהם שאירחו אותנו היום בסבר פנים נפות, באהבה, ברבתי עם נער הירדן שממש חווינו חוויה באמת מדהימה. אני אישית עברתי חוויה מדהימה עם עם ישראל, ראיתי את עם ישראל בתפארת שלו, מסלול שבחורף אמר לי אורי, עושים אותו 40 דקות בגלל שהנהר זורם, בקיץ הוא שעה וחצי, עשיתי אותו היום בשעתיים וחצי. עם ישראל אוהב תורה, דודו. דודו, עם ישראל אוהב תורה, לא יעזור לאף אחד כלום, דע לך. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, וככל שיקפצו אלינו וירמסו אותנו, אנחנו אוהבים יותר תורה. אנחנו לא נפסיק לאהוב תורה, אני ראיתי את זה היום. אנשים שקפצו לנהר, עשו איתי סלפי, ואנשים שפתאום קפצו, חשבתי שהתאבדו. ופתאום, ואנשים מלמעלה, אברכים, ואברכי כולל, ותלמידי ישיבה, וחוזרים בתשובה, ואנשים פתאום באמצע הנהר תן חידוש תורה, ואנשים פתאום, תן להם, איפה השיעור שלך היום, איפה השיעור שלך מחר, ואיך ירחו אותנו, ממש, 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 באמת, האיש של התמונות ברפטים, נתן לנו, ועשה לנו, ופינק את הילדים, ובאור שם, באמת, להשתבח שם הולד, באמת באנו לרייזרים, אז אני מתווכח עם שמעון גיגי, אני אומר שמעון, זה דוד של אלישע. אני אומר שמעון, כפר עליך, כפר עליך, אני לא אומר לי, הרב רואה, מה אתה בא, אתה בא כל יום, אתה בא פעם, עד שאתה בא, אני, רק חבל שאתה לא אומר לי, הייתי בא גם, ומה אתה עלה, איך מה שאתה, אלך תיסע, היה איזה בחור שלם אחד, מה זה מתוק? לקח אותנו, תהיה לי איתם, הילדים, מה זה אלינו, יש את הבא כשמולד, התחננתי להם כמו משהו, עם ישראל אוהב תורה. קשבתי לדודו הסלבי, דודו, הילדים רוצים לאכול, איפה אפשר לאכול? אמר לי, בוא, בגירת אתה, חבר טוב, באתי לחבר הטוב. איזה קבלת פנים, איזה אהבה קיבלנו. אני באתי לחמש דקות, שש דקות, כי אני, הילדים עשו בנפרד, אני באתי בנפרד. אמרתי, אני בא לפני השיעור, אני חמש דקות, אמרתי, דודו, אני אלך, אני אשם. שלא רוצה להגיד לו שאני בא, אבל ידעתי אם אני אגיד לו, אני בא, הוא גם יבוא. ואם הוא יבוא, אני לא אגמור עם זה קודם. ואני באתי ואכלתי וכל שנייה קמתי ולמזל שלומי איחר קצת, אז נשארתי עוד חמש דקות. ואני בא לשלם בסוף, דודו עשה לי שלם סגר כאן. אמרתי לו, דודו, אמר לי, אם אתה רוצה שנסתפסך, תשלם. טוב, מה, כלום, תלך, ומה זה, באמת, אני... באמת, מי שמכיר אותי יודע, אני בחיים הרצלתי על מה שאתה. כל מי שקרוב אליי ומי שישב איתי, מכיר אותי, חי איתי, נושם אותי, נושא איתי, יודע, אני לא רוצה אהבה של אף אחד. אני גם לא מחפש אהדה וכבוד, מי שמכיר אותי לבורח מזה, לא, אני לא שם. אבל את האהבה ואת האהדה שהרגשתי היום מהציבור, זה עשה לי טוב. אני יודע, זה עשה לי... בחורי ישיבה, צעקו לי, דע לך שהחיית אותנו, השיעורים החיו אותנו, גרמו לנו לחזור או להישאר בדת. יותר מכל הכסף בא והולך. אבל ההערכה הזאת, אתה יודע, דודו, אמר לי פעם בן אדם, כשהיה איזה עשיר, שם לו 5,000 במעטפה. ויש לו שכן עם 10 ילדים ששם לו 500 שקל במעטפה. הוא אומר, אני כל החיים אגיד טובה לעשיר הזה ששם לי 50. אבל אני לא אשכח שאני מעריך את השכן עם 10 ילדים ששם לי 500 שקל. הוא אומר, הוא ששם לי 5,000, אני מעריך את זה. אבל זה יש לו 5 מיליארד. הוא אומר, זה ששם לי 500 שקל, הוא מתפרנס לי 500 שקל בפרש. אני מעריך את זה מאוד. הוא אומר, זה לא הכסף, זה הרצון שלו על הפרק. והיום אני לא ראיתי את עיניך הכסף, אני ראיתי את הרצון של אנשים, אני רוצה לתת לך. וזה עושה כיף. זה עושה כיף שמעריכים את מה שאתה עושה. אמרתי עכשיו לשיעור יודעים יותר. אדם עשה תאונה. איבד הכרה בתאונה. לא יודעים מה המצב שלו, הוא יכול להזמין אמבולנס. בן יכול להזמין אמבולנס, שער יכול להזמין לו. אז יש בן אדם שמה עושה? מתקשר מהר לאמבולנס. מתקשר לעזרה ראשונה, מד"א. מגיע מהר מד"א, רואה שבן אדם גמור. האוטו מרוסק, טוטלוס.
ודאי בן אדם בן, מוציא אותו, בן אדם נושם, יש לו דופק, מתחיל להחיות אותו. דק, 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 חשמל, מקור, מנשים, הנשמה, מפה לפה, וזה, ועושה לו בחזה, ו... 40 דקות! חיות, חיות. בדרך לבית חולים, מהר טיפול נמרץ, דוקטורים מטפלים פה, מעבירים אותו למחלקה, ועוד מחלקה, ועוד מחלקה. בסוף דודו מגיע לבית לוינשטיין. בבית לוינשטיין, שיקום. 3 חודשים. יוצא משם הוקרה לבית לוינשטיין, תודות לכל העולם. הולך לבית חולים, לדוקטור פלוני שניתח, ולדוקטור אלמוני שניתח, ופרחים לאחיות. יש שני אנשים הכי חשובים בעולם שאי אפשר להודות להם. אתה גם לא יודע מי הם. ולפעמים, לא לפעמים, תמיד, זה שני אנשים הכי חשובים. יותר מכל הדוקטורים בבית לוינשטיין. זה זה שהתקשר וזה שהחיה אותך. ולהם אין מי להגיד תודה. אתה לא יודע מי זה. אתה לא יודע מי קשר, הוא עבר בדרך, תדעו לכם. ככה מביאים רבותינו. מי שמוסר שיעורי תורה, והשיעורים שלו זה לא מסאז', זה לא איזה רופא שקיבל משהו שהולך לשנות את האף, לעשות לה מקרנף למייקל ג'קסון. זה לא איזה ניתוח של פלסטיקה, זה לא איזה טיפול... הלווה. אומרים רבותינו, אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, שני אנשים אני אוהב, הכי אוהב בעולם. אין לי אהבה יותר גדולה משני אנשים האלה. זה לא היה אלה שטיפלו בך וקיבלו אותך לאיזה שינוי קטן, ועוד תוספת בחלק מהעבודה שלי. טוב, יש לי פה משהו כבר, יש לי פה משהו כבר, רק לסדר אותו. יש שני אנשים שלא מקבלים הרבה תודה. גם לא תמיד מוכרים להם תודה, לא מעריכים אותם, גם לא תמיד חושבים עליהם וגם לא תמיד מוצאים אותם. זה מי שהתקשר להזמין את מד"א, ואותו פרמדיק שעשה לך אחיה. אומר הקדוש ברוך הוא, די המילה, אלה מי שמוסרים שיעורי תורה במוסר, שמסירים אותך מרע, מנסרים ממך את הרע, ומעבירים אותך לדור. אם לא היה את שניהם, לא היה. לא היה את כל ההוקרה לכל הרופאים. כל הרופאים על עכשיו, אתה יודע. יש שני חשובים. זה שהתקשר לחבר, בוא לשיעור תורה. בוא לשיעור תורה, בוא אתה חייב לבוא. את חייבת לבוא לשיעור תורה! לא, אני לא אוהב אותו, הוא צועק. מה אתה אוהב? אני אוהב את זה שאומר לי שאני צדיקה. איזה שורות עם בגד ים, הוא אומר לי, לאט, תרחיב לי את החוט. אני אוהב את שהוא קורא לי צדיקה. אני לא אוהב את שהוא מוכיח אותי. אומר הקדוש ברוך הוא, ואני אוהב את אלה שצועקים. את אלה שגורמים לנו בגד ים ללכת, אינשאל. עם אלה שגורמים לצאת מהבריכה וללכת למקווה. עם אלה שגורמים לצאת מאיזה בר וללכת, ללכת עכשיו, לשמח חתן וכלה בהפרדה. אומר, יש מישהו כזה שיכול להחיות לי מת? תביא לי אותו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה את זה שלי. זה נציל את הכל. כל מה שהיא תעשה אחרי שהצילו אותה, זה כבר מתנות. רק הקדוש ברוך הוא שניים חשובים. זה שהתקשר, בוא לשיעור תורה. בואי, זה הזמן, בואי. אז זה שהזמנת אותה לבוא, נתת לה הזדמנות לחיות. ואם היא באה, ובאמת שמה, וקיימה שיעור של מוסר, החיית אותה. עכשיו רק צריך לסדר לה איזה רופא קטן שקצת יסדר לה. זה אומרים רבותינו. איזה דרשן הקדוש ברוך הוא הכי אוהב? דרשן שדורש ממך להשתנות. עד היום הסתרה, תפסיק לעשות רע. תזכור על הרע, יש תשלום.
על הרע משלמים. על טעויות משלמים. לא, אני מצטער. אני מקבל שאתה מצטער. אני לא אחזור על זה יותר. אני מאמין לך. אני נשבע פעם אחרונה. זהו, באמא, בדודה, בסבתא, באבא של אבא של אבא. מאמין לך? אתה מאמין לי, יופי. אתה יודע שאני לא אחזור. אני יודע שאתה זאת. אדוני השופט, אני משוחרר. לא. אבל למה? אני מצטער. אני מאמין לך. אבל אני נשבע שלא אחזור. מאמין? אז למה אתה משוחרר אותי? טעית? אני טעיתי, כן, אבל אני מצטער. אתה בסדר. קבלת התנצלות. ו... אבל אתה תשנה. למה? אתה לא טעויות, משנה. למה? כדי שתלמד. אז בא בן אדם אומר לך, תפסיק לעשות טעויות. על טעויות תשלם. על שטויות אתה תצטער. ואתה שונא אותו. אל תגידי לבוא לשיעור של האתר, לשיעור של האדם. למה היה פסטייבן? למה אתה? את צריכה כדור אנטיביוטי. את צריכה חיסון של פייזר. את צריכה 3 מנות ביום. איך אתה אומר תרחי? אתה מבין? כן, ככל שיותר תיקח את המנה, את תתחיל לך במנה הראשונה. כמה צריך להעריך שיש בדור הזה דרשנים, ויש, יש, יש, ברוך השם, יש, יש בארץ, יש כאלה שהגיעו עכשיו מחוץ לארץ והם כאן, יש, שהוא אומר לך את האמת כמו שהיא כתובה, הוא אומר לך את זה מתוך אהבה, גם אם זה נשמע כאילו שונא, הוא לא שונא, את אשר יאהב השם יוכיח, אם אני אוהב אותך, אני צריך להוכיח לך שאתה טועה. אם הפיצה של דודו אסייביץ' פיצה מיה, לא הייתה טעימה, אני לא אמור להגיד לכם היא לא טעימה, אני אמור להגיד לדודו, דודו, לא טעים לי. למה? כדי שכמו שלא היה טעים לי ולא היה טעים לאף אחד, בסוף הוא יישאר, הוא אוכל את הפיצה שלו לבד. אבל הפיצה של דודו הכי טעימה לי, ואני מת על הפיצה שלו. רואים? אז מה אני עושה? אני חוזר לאכול. לא אומר לי טעימה, אני אומר לאחרים שהיא טעימה. למה? כדי שאחרים כמון יאכלו. אם אני יודע שדודו לא בסדר, ואני לא אומר לו שהוא לא בסדר, אני לא אוהב את דודו. פשוט. וזה השיעור שנתנו מקודם בקריית ים, וגם אתמול בנווה עובד פוריה, אצל שי המתוק, ששני הפסוקים האלה, פירשנו אותם כפסוק בכל שיעור, שווה לראות את השיעור שיצא מקודם בלייב, ואת השיעור של אתמול בעזרת השם שיצא במוצא שבת בלום. אני רק רוצה שתעריכו שיש לנו בדור הזה אנשים שלא מדמיינים, יש הרבה דמיונים, יש הרבה דמיונות, אבל זכינו בדור הזה שכמו שיש מעט ומעט ומעט, תדעו לכם שיש גם מעט דרשנים שיודעים להגיד את האמת בפנים, ולמרות שהוא יודע שאתה יכול לצאת להיפגע ולהתרחק, יום אחד אתה תזכר שהוא אמר את מה שהוא אמר והוא לא טעה. אתם יודעים, יש לי בחור פלוני אלמוני, מאוד אוהב אותי, דודו, מאוד אוהב אותי. ואני התחלתי את השיעור עם באמת תודות, תודות לאנשים, תודות למשפחת גיגי, תודות לאורי, לשימון, תודות לך חיים שלי. תודות לכל אחד ואחד, לאריק אבר שלי, שתמיד תמיד מסייע לי ועוזר לי. לכל, לנתן שיושב פה, איך אוהב את הארגון הזה? איך אוהב את הארגון? השיעור הזה הזמין אותו היום. איך אוהב את הארגון שלנו? כמה עוזר לארגון? כמה הוא תומך במי שאין, מה שאפשר, חסר למשהו, באמת, שתבח שם עולד, כדי שעוד שיעורים ייצאו, עוד שיעורים יעלו באוויר, עוד מוסר, עוד נושא, אין נושא חוזר זה אחרי זה, נושאים חדשים. ואני ככה, אני ככה מסתכל עליכם, שתבח שם עולד, מסתכל עליכם, ואני מסתכל, אני, זה שיעור, זה שיעור אחרון שלי לשבוע. לא, נגמר עוד שבוע בחיים. ואני מסתכל, אני אומר, רבותיי, יש לי בחור, לא נעלמו, אני לא אגיד את שמו, הוא ממש אוהב אותי, אני לא יודע, הוא לא יודע למה הוא אוהב אותי ככה, אני לא יודע. והוא כל פעם מעלה סרטונים שלי מפעם, תראו מה הרב מונן אמר בשנת 2016, 2015, ואני פעם פליט אמרתי, שמע, אל תהפוך אותי לנביא, כי נביא אני לא. נבואה ניתנה לשופים, אלה שאומרים לך מחר מה יהיה, שופים, גם במפורש, לא מעם ישראל אפילו, תומך על כל מיני. אמרתי, אל תעשה את זה. לא, אבל הרב צדק, אמרתי לרב צדק, זה לא רב צדק.
אני קורא מהכתובים, מה שכתוב, אני מעביר הלאה. גם אם לא נעים לו, לא נעים לך, מה אני אשם? זה כתוב. מה, אתה רוצה לראות את מה שכתוב? אתה לא יכול לראות את מה שכתוב. אם הקדוש ברוך הוא כתב שאסור לגבר ואישה לשבת באותו אוטו, לצורך העניין, איחוד. במיוחד לא בלילה וכדומה, וזה שאתה יודע, למען מריתיים, איסור איחוד, ועוד הרבה איסורים. אם הקדוש ברוך הוא כתב, עכשיו את נוהגת לנסוע עם בחור באוטו לבד. את נפגעת ממה שהתורה כתבה. בעיה שלך. אני לא באתי לפגוע בך. אני רק באתי למנוע ממך פגיעה עתידית. כי רוב המקרים שגבר ואישה נוסעים באוטו, וזה חלק מהעבודה, והוא מסיע אותה, והוא על הדרך מקפיץ אותה, הוא גם מקפיץ אותה. עכשיו על השם הולך. הוא מקפיץ אותה, אתה יודע משמע, יש לך אדם שמולד, הוא גורם לקפוץ מהבית, מהנכנסת החוצה. היא יוצאת בקפיצה, מהדלת החוצה. למה? מי פה חזק לשבת עם אישה לידך? יש אפוטרופוס לעבר? אם התורה כתבה על איסור איחוד, התורה לדעת מה היא כתבה? אז אתה יכול להיפגע היום, מחר, מחרתיים. בסוף אתה תראה שהתורה צדקה. שהתורה כתבה, התורה ידעה מה היא כתבה. ואנחנו היינו פה שיחה לפני שהמצלמות התחילו לשידור. על מה הולך להיות? הולך להיות הרבה יותר רע. הרבה יותר רע. למה הרבה יותר רע? אנחנו רואים את זה בשטח. מה שהיה לפני 5 שנים מזעזע, היום נהיה נורמלי. מה שלפני 4 שנים אני אומר לך, וואי, איך הם עושים את זה? היום זה בעל הנהלה. מה שפעם, מה זה פעם? אני לא אומר לך 100 שנה אחורה, 40 שנה אחורה. מה שלפני 2 ראינו והזדעזענו, היום כבר לא מזעזעים. איך אמר לי מישהו מצערי, אני אומר את זה? נתן, הרוב שלי. כשאני אומר את זה, אני לא אומר את זה מתקטרת, חס שלום. אחים שלי, אני אומר את זה מתקטרת. איך אמר לי מישהו, אם היום אני אשמע על אונס של 4 או 5 בחורה בת 14, לא מזדעזע. אמרתי לו, איך? הוא אומר לי, מה זה? היום זה 6 על 2, על ילדה בת 12. וזה 7 אנשים בני 20, זה מורים על זה, זה... תגיד לי, מה יש לי מזדעזע? כבר לא מזדעזע אותי כלום. למה לא מזדעזע? כי הטירוף הפך להיות שגרה. היום בחורה עוברת, היא נכנסת לצר, רוצה קצרה, מה אומרים לנשים? זה צניעות. מה צנוע? היא אומרת, לעומת מה שהיום הם הולכות, זה צנוע. וזה לעומת 10 שנים אחורה, זה פריצות. אני נפגש עם בחורות, הן אומרות לי, אני עם ג'ינס ועם גופייה קצרה, אבל פה לא פתוח. לא לא, גופייה קצרה, אבל היא צמודה, וג'ינס צמוד. זה לא צנוע. אומרת לי, אני צנועה. אני קיבלתי כבר צנוע. אני אומר לה, את לא צנועה, אחותי. לא, אני צנועה. איך את צנועה? אומרת, תאמין לי, ג'ינס, גופייה, לא פתוח, זה צנוע. אני מסתכל ואומר, איך אתה אומר את זה? אם אני מסתכל בחוץ, איך מתאפשר אותם? עם חזייה ומכנס. עם מכנס תחתון. זה כבר לא מכנס, היא יוצאת מהאוטו, תדלת את האוטו, עם תחתון. עם בגד ים, באמצע מדבר. זה לא נורמלי. אומרת התורה, נגיע למצב עד כדי כך עגום שנהפוך את הנורמלי ללא נורמלי. עד שהלא נורמלי יהפוך לנורמה. זה שיגעון. אני אמרתי לכם חידוש יפה בהתחלה, אני מכין על זה שיעור ארוך. שהקדוש ברוך הוא אומר לנוח, נוח, תכניס זוגות זוגות לתיבה. אתה, אשתך, ילדיך, כלותיך, כנסו. כנסו, רק אל תכניס בני אדם. זוגות זוגות, פר ופרה, תרנגול ותרנגולת, יון ויונה, אבז ואבזה. תכניס את נילס, תכניס אותם. תכניס את ה... תכניס את נאלה וצ'ימה, תכניס! אנחנו נעשה מזה עוצר, תכניס! אומר נוח לקדוש ברוך הוא מהממה! תראו מדרש. במיימה! מה, אין צדיקים? אין צדיקים? אמר נוח, אתה איש צדיק בנורותיו אתה! את האלוקים יתהלך נוח! נוח, אתה הצדיק היחיד בדור הזה, תיכנס, תיכנס. אומר לו, אבל מה עם החיות? למה רק חיות? הוא אומר לו, חיות יותר טובים מבני אדם, כנס.
אתה תצא מהטבעה, אתה תראה שהחיות יבנו את העולם מחדש. למה הם מקשיבים לי? לא תראה בחיים כלב עם כלב, או יון עם יון, לא תראה תרנגול ותרנגול. עומדים על מסעים צועקים. אלה יעשו, אלה יניעו בבור. אומר הקדוש ברוך הוא, נוח, סמוך עליו. יבוא דור, יותר דור משלך. ואני אשאיר פה זוגות, זוגות. איזה זוגות? זוגות של חיות. כי מה שבני אדם עושים, אפילו החיות לא עושים. שבני אדם הפכו להיות החיות האמיתיות. כנס עם החיות. שנה תצא, תצא עם חיות. למה שאתה תצא עם חיות? זוגות, זוגות יבנו את העולם. כי בני אדם יחריבו אותו. חיות לא יחריבו את העולם, ואין לי כפרה עליך. מי שיחריב את העולם זה בני אדם. איך מישהו אמר לי, העולם הזה נהיה רע? העולם לא נהיה רע. לא, לא, העולם רע, רבנו. לא, לא מסכים, העולם לא נהיה רע. רבנו, אתה לא יודע מה קורה בחוץ, העולם רע. אני לא יודע מה קורה בחוץ, העולם לא רע. נו, אז מה, מה העולם? בני אדם רע. נכון. בני אדם נהיה. בני אדם איבדו את הרחמנות והחמלה. בני אדם שכחו מה זה הכרת הטוב, מה זה להכיר טובה. בני אדם שכחו להעריך את המטלפן למטה ואת הפירמדיק. את כולם מעריכים. את המטלפן ואת הפירמדיק לא מעריכים. את זה שהחיה אותי לא מעריכים. היית צריך לסגור את התריס, היית צריך לסגור את התריס. אני הבאתי לך כדי שלא תסגור את התריס. אני נתתי לך שלא תסגור את התריס. אותי שכחת, את כולם אתה מעריך. זה לא עולם רע, זה בני אדם רעים. אבא גידל את אלה שלו 20 שנה! 20 שנה! איך אמר לי אבא בן שלי? אין, אנשים שוכחים את ההתחלה, נזכרים בסוף. שוכחים מי עשה, מי נתן. איך אמר לי הבן שלי, אבא, אני יודע שאם יום אחד לא היית עובד בשבילי, אם יום אחד לא היית מאכיל אותי, אני לא הייתי כאן. ילד כזה, אני לא יכול לעשות. מי יקח אותך לתקופת חולים? מי יזיע? מי יקיס דם? מי הלך לעבוד בשבילך? היום זוגות לא מתחתנים לך, למה אני אביא ילדים? פרזיטים, אינטרסנטים. אלה מחר יעשקו אותי, יקרו לי, מה אני צריך ילדים? הוא אומר. לא נכון, כולם כאלה. אומר לי, עזוב, תן לי חיות, אני חי בכיף, עושה לעצמי. אלה אני אעשה להם כל החיים, ישירו אותי בלי כלום, יקרו ממני הכל, ישירו אותי למטה חוץ. למה? אבא ואמא זה פרמדיקים. אבא ואמא נורמליים זה פרמדיקים, הם יחיו אותך כל יום עושים לך החייאה. שיעור תורה של פצצות זה כל יום 40 דקות החייאה. אחד שמתקשר להזמין לאט פעם שיעורים, זה מי שמתקשר למטה להזמין החייאה. יש פה את הצדיקה הזאת שיושבת כאן. אני מכיר אותה מעל שנתיים. נכון? היינו באיזה שיעור, בתחילת הקורונה, אני חושב שיעור, בבית אצל יאן הצדיקה. אני זוכר את השיחה שלי איתה, עם הנוטו אלי שעמד לידי. שאני לא מדבר עם נשים לבד, אף פעם. אין מצב כזה. אתה יכול לשמוע על מי שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, עליה ידע, טלפון, זה, זה, אין נשים לבד. אין, חיה כזאת אצלו כאלה. מה שאתה רוצה לכולם תשמע, אצלי אין דבר כזה אישה לבד. אישה לבד רק עם אמא שלי. סבתא כבר אין לי רק עם אמא שלי. גם עם הבת שלי באוטו. ברוב הנאמה לבד אני רובי רוב, יש כאלות בשביל הבת שלי. מה אני צריך להגיד לי מה אני? נסע עם גל הלילה, זה אנשים רואים. אני עמדתי איתה, הייתה בשיעור, מה זה? דיברה איתי, התייעצה איתי וזה. אחרי זה עוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ו... השתבח שם עולם. איזה צדיקה! איזה צדיקה! היום השתבח שם עולם, רוצה שידוך ירא שמיים. צדיק. האדם עם מידות טובות. שנתיים! למה? היא לא שמה שהיא צדיקה עם הג'ינסים והקווים שלך.
לא, היא שמעה שהיא צריכה לקבל עצמה צניעות, קדושה, טהרה, שמירה, ויבוא גבר במידה הכי ראוי לה. הנה, יש דבר שמואני בטוח שקבל גבר במידה הכי ראוי לה. אמן. אמן. הכי טוב, זאת? שבח שמונה. אחרי זה כבר יש לך שיתוף כל פעם? זהו, יש לך שלוש. יש לך שיתופים, מה שם? יש פה מישהו שרוצה להציע את עצמו גם, שתבר? הנה פתחנו משרד שידורים. איזה צדיקה, צדיקה. כמו הילדה שלי, צדיקה. צדיקה אמיתי. מה כמה, יש שם שיעור תורה, כמה צריך להשתנות. כמה צריך, כמה צריך עוד ועוד. כל שיעור תורה זה אחיה. בני, כל שיעור תורה זה מכות חשמל. אם אתה לא תקבל מכות חשמל, אתה תמות. הנה, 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 תבין, בן אדם עכשיו בבית הכרה. טוב, בוא נלטף אותו. לא, אני לא רוצה להרביץ לו. אני אמחה להרביץ לו. לא, אני גם לא רוצה לגעת בו ולא לעשות לו מפה לפה, אני שומר על נגיעה. איזה צדיק אתה? אז הוא ימות. זה הזמן להכות בו. זה הזמן לתת לו מכות חשמל. זה הזמן לתת לו בראש. זה השיעורי תורה. כל מי שמזמין שיעור תורה, הוא, לפחות השיעורים שאני רואה, יש לו הרבה יותר טובים ממני, ויש לא מעט טובים, ושנים ללמוד מהם. אבל זה פרמדיקי. זה אלה שעושים לך את האחייה ושולחים אותך לרופאים, לישיבות, למדרשיות, לרבנים. החבר'ה פה לעזרה, בירושלים, נברא, כל אחד במקום שלנו. כמה צריך להעריך את זה, בני? כמה צריך להעריך את זה שבדור שלנו יש את האנשים שדואגים במוסר? אני אומר את זה בעשר שיעורים האחרונים שלי. שאלו את הרב ישראל מזלנטל רבינו, רבינו, יש פה את הצרידי כזה שמחזיק את כל הישיבה. הרב ישראל מזלנטל היה, הרב מזלנטל היה קודש קודשים. אמר להם, נו, מה איתו? בשורות טובות. לא, נו, בשורות מצוינות, רבינו, אתה יודע שהוא 80% מחזיק בישיבה. השם יברך אותו. נו, מה איתו? הוא לחש לי באוזן שהוא התחזק מאוד בתקופה האחרונה מהדרשות של הרב. הוא עשיר, רבינו, מלא עסקים, מרבה נכסים, וזה הכל. הוא החליט לקחת עצמו 30 דקות תורה ביום. וואו, רב ישראל שמח, 30 דקות תורה ולא. וואו. רבינו, אני לא יודע מה לעצר לו, מישנה? גמוירה? ארוירה? מה לעצר לו? הלכה? משמע? בגמרא. אמר לו חצי שעה, אמר לו כן. אמר לו מוסר. יום. יו, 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 הוא לא יודע מה זה חוד מוקצה בשבת. מוסר, אבל רבינו, הוא ישמע מוסר, הוא לא ילך לים, והוא יפחד לאכול כשרות, אבל הוא לא ידע, כי יום חלבי, כי יום בשרי, סקוט חלבי, סקוט בשרי, הלכות במטבח, איזה סכין מברזל שחתכה בשר, האם יכולה לחתוך מחר בבינה צרובה של עמק. רבינו, אם הלכה, אמר לו מוסר. אמר לו רבינו, למה מוסר? אמר לו שהוא ילמד מוסר. הוא יבין כמה חסר לו ללמוד תורה. ואז שהוא יבין כמה חסר ללמוד תורה, הוא גם ילמד הלכה, וגמור ילמד משנה, מוסר. או, יו. אתה, דודו אסייביץ', אתה, נתן, כל מי שנמצא, לחפש שיעורי מוסר. לא שיעורים בכמה, כמה להשפיל את התגיעה שלך, וכמה להעלות את הענווה שלך, וכמה להתקדש. אני כל פעם שאומרים בבנות, אומרות לי, הרב, אני לא מתעברת, קבלי את קדושת תאווה וצניעות. אני קדושה, אני תורה, אני צנועה, אני... יאללה, נשמה. כשאני אומר, מה זה, כשאני אומר לאנשים, קבלו את קדושת תאווה וצניעות, אני אומר, אני אומר שלושה מושגים בתורה שהם בסיס ליהדות כולה. מה זה קדושה? קדושה זה שאני לא הולך למקום שהוא לא קדוש. לא הולך.
יש הופעה של זמר שאני מאוד אוהב לשמוע, אבל בהופעה יש בנים ובנות שיושבים ביחד, או עומדים ביחד, או מצחקקים ביחד, וזה לא קדושה. בוא, אברהם אבינו ושרה לא הולכים להופעה הזאת, נכון? ואברהם ואבינו היו קדושה או טומאה? קדושה. אז אתה מבין מה זה קדושה? מה זה קדושה? קדושה, אתה יודע, אירוע מעורב, זה לא קדוש. כל דבר שהוא לא מקודש, אל תעשה, רק קדושה. אירוע מופרד, זה קדושה. למה זה קדושה? אתם תענו לי, הנה קהל קדוש, קריית ים. קהל טוב, השתבח שמו. דודו, אתה גם תעזור לי. אירוע מופרד. אירוע מעורב. רוב הסיכויים שבאירוע המופרד השירים יהיו על אהבה, אכזבה, מועבט, בית. היום יש שיר חדש בדיסקוטקים, באירועים. יש לך פרארי, יש לך למבורגיני, יש לך ארמונות, אז לא יודע מה עכשיו אמרו לי שהמילים. בקיצור, מה שקורה, יש לך הכל, אבל אין לך ביטחון. יש לך הכל, אבל בואי תקבלי הקיצר, אין לך ביטחון. יעני, אין לך עוקבים. יעני, אין לך כלום. יעני, יש לך ארמון, ויש לך חברים וחברות וידידים ושעונים, ואת נוסעת לדובאי עם איזה דובי, והכל יש לך, והכל, ויש לך הכל, אבל אין לך ביטחון. זהו, אחת כמוך צריכה להתעבד. למה? אין לך ביטחון. אז כשאתה מסתכל על אירוע מופרד ומעורב. אירוע מופרד, סביר להניח שיש שם שירים חסידים, על אמונה, על חפלות, על תורה, דברים יפים. באירוע בלא מופרד, מעורב, סביר להניח שיש שירים שיש בבר ובדיסקוטק, במועדון, אני לא שותה וודקה, אני לא שותה רדבול, ג'ין, טוני, בום בום בום. עכשיו הבנתי שעומר אדם הוציא שיר על נוח והמבול. כן, הוא הוציא את החיות אבל כבני אדם. זוג אחד שחומים, זוג אחד לבנים, זוג אחד שתי גברים, זוג אחד שתי בחורות, זוג אחד לא, כאילו לא נורמלי שזה גיל או שישה כבר, כאילו זה החיות שהוא מוציא מהטבע, איזה, זה המבול. תראה את השירים שיש שם ותראה את השירים שיש שם. עכשיו בוא אני אקח בחורה, יש פה בחורה שמעידה על עצמה, אני אישה קנאית לבעלי, או לבן זוג שאני אקנה לו, להסתכל ימין, אני אשאר בלי עין ימנית, כן. את בקנה? את בקנה. אני אשאל אותך שאלה. אני אקח אותך בדוגמה, ויש פה מישהו שמקנה לאשתו, והוא דרבן לאשתך, אתה מת על שירה. אתה, מי שיסתכל על שירה לא במקום, הוא לא יסתכל כל החיים עד מאה זה עשרים. אה, מי, אל תענה, אתה רדו, אני אקח לשירה, אני אקח לשירה, אתה בשבילי אין דבר. אני יודע, מי שאומר לשירה, לא מילה, אות, לא במקום, הוא אומר אותו רגע, הוא לא יודע אותו. לא משנה, מי שמבין. אני לוקח את דודו ואת הצדיקה הזאת, תזכירי מה השם שלה. מאי. מאי, מאי, מאי הצדיקה. מאי ודודו. הולכים לאירוע מעורב. אתה מת על אשתך, היא מתה על בעלה. מה הסיכויים שתריב איתה באירוע מופרד, שאתה רוקד עם גברים ועם נשים? אפסיק. מה הסיכויים שמישהו יתחיל איתה באירוע מופרד? יש סיכוי לאלכוהול בכל מקום, לא נראה. תשאלו אותי, אני אענה לכם על אלכוהול, אני כבר שמעתי הכל, אבל אנחנו לא, אין הרמטי. גם בבית כנסת יש פה שירותים. 99. מה הסיכויים שמישהו יתחיל איתה? אפסיק. מה הסיכויים שמישהו יתחיל איתו? אפסיק. מה הסיכויים, תשמע, שאשתך תהיה שיכורה ותתבזה בפני אנשים. באירוע מופרד, קדוש. אפסיק. ואתה? אפסיק. מה הסיכויים שתצא משם עם איזה טלפון של מישהי ככה ש... היום יש אפליקציה חדשה.
נקראת היוש או היוש. מה זה אפליקציה? שמע, בני, שמע, קצת תלמד דברים, אבל חשוב, בני. לא הכל זה תורה, בני. לא הכל זה תוירה, בני. היום יש אפליקציה נקראת היוש. מי מעדכן אותך? מה, אני עדכן אותך כבר עליך, שיש אנשים כאלה, אני מול כאן, אני מול שכל אותך. מה אני קרה עליך? זה, יש דיס אינפורמציה ויש ביג אינפורמציה, זה אליך, מה אליך? זה חצי מהאינפורמציות שיש לי בכל מה שקשור ברוץ, זה הבחור שכזה למשפחת מלכה וגיגי. תשמע, יש על אפליקציה נקראת איוש! זה יותר גרוע מאפליקציה, אתה קראו לה, לא יודע מה, טינדר משהו, לא יודע מה, שם השמות? מה אפליקציה? שמע, איזה חידוש! יש ארבע צדיקים שותפים! והם עשו אפליקציה גאונית! אתה עכשיו בבית קפה בגלל. לא נחתי אותם! אלה, מה אני צריך? לא ניתן את הרגע, אני סותר לי עובדת. רגע, אולי שאני מסלול. אני רואה פה סקרנות, אה, אני אדבר. מה זה אפליקציה, אני מוריד אותה עכשיו, אפסור. בחנות צהר, ביי. מה האפליקציה, דודו? מה האפליקציה? האפליקציה זה עכשיו אתה שם קפה דרגמן. אני יושב עכשיו עם חבר, או אפילו עם אישה. ומולי יושבת אישה עם בעלה או עם חברה, ואני מתבייש לפנות אליה. או שהחלפנו מבטים, אני מסתכל, קלטנו שאנחנו מסתכלים, ואנחנו מתביישים להחליף טלפונים ופרטים. יש אפליקציה נקראת איוש. הוא רושם איפה הוא ישב באיזה שעה, איך הוא נראה ואיך היא נראית, היא רושמת את האפליקה, את הפרטים שלה, אם יש עימות ביניהם, מחברים אותה! גאולו! נימח שימות. יעני, לא צריך להתחיל עם אישה ב... לא צריך להתחיל, לא? אתה נשוי, רווק, גרוש, אלמן, פעם רביעית, פעם שנייה. אתה יושב, הולך באיזה, הולך ברחוב. עברת בהרצל 19. בשעה 10:59 ובדיוק בשעה הזו עברה מישהי שלא ראית את העיניים שלך, מסתובבת מסתובבה איך זה לא נעים, כי נכנסת לאיוש ואתה רושם, עברתי בהרצל 19 בשעה 10:59 והיא הייתה נראית עם חולצה לבנה וזה לבן ואני נראה ככה וככה עם ג'ינס של הוגו ויש, היא גם נכנסת, יש אדמה שחברו איזה פט, משה. לאן הגענו, דודי? אז אני יודעים מה שאומרים, אה? על מה? איוש, איוש, אני לא מכיר ב... לא קיבלתי את האינדיקציה עם ניקוד. לשם הולכים, דודו! אנחנו הולכים לכיוון המבול! אתה תראה, הקדוש ברוך הוא יפיל מכה בעולם. אתה רואה עכשיו מה קורה בבלגיה, גרמניה, סין? הקדוש ברוך הוא עושה אפצ'י! טורקיה. הוא עושה אפצ'י! אפצ'י! לא מוריד עם ה... אם הוא יוריד עם ה... זה יהיה משהו גדול. הקדוש ברוך הוא התעטש! מעל 400 שנת הלבנות החיים! נזקים של טריליארדים! אנשים נשארו לבטים, אפצ'י! אנשים בקנדה, עיירות נשרפו מהחום 49.5 מעלות. הקדוש ברוך הוא קצת, אתם יודעים לך כדור הארץ מתפרק. הקדוש ברוך הוא טיפה משחק עם השמש, עם המעלות שלה. טיפה, מעלה את המעלות שלה, טיפה! תראה בן אדם, נורמלי 36.6, מעלה 37.6, הבן אדם פה מכאן, יש לי זכרות. אני לא מרגיש טוב, אני לא יכול לצאת לעבודה, אני גמור. מעלה עבד! הקדוש ברוך הוא מעלה לך 10-20 מעלות עד שאתה שם חביתה על הגלגל של הביוף, על הכביש, הברזל, שם חביתה, אחרי 2 דקות מגרד אותה משפחת, לא צריך תנור. אתה רוצה לשחק עם הקדוש ברוך הוא, בכל דרכיך, דאהו, אם אתה לא תדע אותו, אתה תיגמר. מה אתה חושב? מי שלא פותח את העיניים לראות את מה שהולך להיות קדימה, לא צריך להיות נביא כל 5 דקות נביא פיצוצים. העולם הזה מתפוצץ גם ככה.
לא צריך נביאים, צריך לי... אומרת הגמרא, מי הוא החכם הרואה את הנולד? התורה ניתנה, שהקדוש ברוך הוא מסר את התורה ליהושע, יהושע מסר אותה, הוא ידע למי הוא מוסר. הוא לא מסר לנביאים, הוא מסר לזקנים. כשהזקנים ינבו קדימה, נבואה יכולה להתבטל. נבואה יכולה להיות נבואה של שקר. נבואה יכולה לא להתקיים. עכשיו היית אצל איזה מישהו, אמר לך, אני רואה עליך שבעוד שנתיים תקבל התקף לב. ואתה אומר לו, אתה אומר לו, כן לאמור. הוא יקבל, אתה לא. אבל חכם אומר לך, אם אתה תמשיך להתעצבן ותמשיך להיות כעסן, אתה תקבל התקף לב. לא צריך נבואה, צריך חוכמה. הקדוש ברוך הוא מה אומר לך? פשוט. אומר לך, תסתכל על איך העולם היה נראה לפני, איך הוא נראה היום, תבין מה הולך להיות אחרי. ראית פעם שהעולם נהיה יותר טוב, ראית איזה גל עולה, הכל יורד, וזה כבר לא יורד, זה מדרון. אונס. אתה מגיע לאירוע מעורב, אתה לא חושב. אתה לא חושב, אתה מגיע לשיא הטומאה. את מקנה בבעלך, אז איך את מכניסה אותו לשם? הוא יראה צבעים אחרים, גדלים אחרים, התנהגויות אחרות, צורה אחרת, דיבור שונה, פרצוף שונה. אומרת הגמרא, רגיל בו וקץ בו. טבע האדם שיש לו משהו שכבר שלו, הוא יתרגל אליו, הוא קץ בו. תראה אדם עכשיו, איך אמר לי פעם מישהו? מה אתה אוהב לאכול? אמרתי לו סטייקים. אומר, תפתח סטייקיה, תראה איך תהפוך להיות אוהב פסטה רוזה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, היא עשתה שם וואו. הוא עוד... איי, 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 אבל זה נכון, זה נכון. למה? שיש לך משהו כל הזמן שלך, אתה כבר, אתה... סביע. אתה קץ בו. זה טבע אדם. נוסע לאוטו שלו חדש מהחברה. איזה מבסוט, מה, מראה לכולם את האוטו. 40 אלף קילומטר ראשונים זה רק פוזה. אחרי זה הוא התעייף, מה אוטו רוצה למכור? אבל כך אותו שבועיים בלי האוטו כונס נכסים. הוא עובר לאופניים חשמליים. איך הוא מתגעגע לאוטו? אז אומר לך הקדוש ברוך הוא, בוא תקשיב לי. אני אלמד אותך. איך נשארים אוהבים דבר אחד כל החיים. אתה לא רוצה? תתפרק. למה אשתי צריכה לשמור נידה? כדי שתאהב אותה כל החיים. יש לכם זוגיות טובה, מדהימה. אם היית בזוגיות שלך על הפנים, אולי נראה, אולי זה ישפר. ואתה אומר, אני מת עליה. טוב לי איתה, חיים שלי. אני לא יכול בלעדיה. נראה כי. אז שמור על זה. איך שומרים? אל תיקח אותה למקומות אסורים. אל תכניס אותה לאן שאסור. אל תטייל איתה איפה שאסור. אל תשלח אותה לעבוד איפה שאסור. אל תיגע בה מתי שאסור. ככה היא תשאר שלך, וגם מותרת ואהובה ומתוקה לך. מתי הכל נגמר? מתי שאדם לוקח את הכל ביחד ועושה שקשוקה? זה פשוט. מתמטיקה פשוטה. כך אירועים מופרדים. פחות בגידות. פחות אין שם איוש. איוש. אין מבטים, אין התגרות, אין ראיתי, נדלקתי, וואי, התאהבתי בו מבט ראשון, זה גט מבט שני, המפגרת. וואו, איזה פנים, איזה גוף, איזה פנים, איזה גוף, איזה... אין, הוא כוכבים, נו, כוכבים, הוא כוכבים. חכי, את עוד מתירי, כוכבים מסתובבים, שם הדור. איך אמר לי אדם חכם? אמר לי, דע לך, אתה מכיר אותו? לא אגיד את שמו. סיפר אתמול לי שמי, אמר לי. אמר לי, אישה שמתאהבת בגבר בגלל איך שהוא נראה וצורת הגוף שלו, זאת אישה האחרונה שאני אסמוך עליה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כי כשאני קצת ישמין או קצת יהיה מדלדל, או שאני קצת יהיה חולה וכבר לא יהיה יפה, היא תסתכל על יפה אחר שיהיה יותר יפה ממני, והיא תלך ממני. כמה אתה מדבר על זה בשיעורים?
בועז שרבי, לפני הרבה שנים, עוד שהתחלתי לפני שרדתי את ראש, אם אני לא טועה. הוא הוציא שיר, הוא הוציא שלוש שירים. ומתוך השלושה שירים שהוציא דודו היה שיר אחד על אמונה, שיר אחד נקרא תיקונים, ושיר אחד משהו אחר על איזה משהו של זוגיות. לא שמעתי את זה. אבל היה שיר אחד של תיקונים. עניין אותי לשמוע מה זה תיקונים. התיקון הכללי של בועז שרבי. או בשיר הזה או בשיר אמונה, שזה מילים ממש יפות. אני גדלתי עליו. אז אני שמעתי שם שהוא אומר, כסף בכיס לא קונה אהבה. ואומר שיר השירים, ייתן איש את כל און ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. תדע לך, אני אומר את זה לחבר'ה שלי. אני אומר את זה לחבר'ה גם בכולל שאני בא. שאתה יוצא לפגישה. איך מגלים אישה? בזה שהיא מתעניינת במי אתה או במה יש לך. אם היא מתעניינת במי אתה, טוב. אם היא מתעניינת במה יש לך, בעיטה לחיבור, אורי מלמיליאן. אמר לי פעם, אמרתי פעם לאיזה בחור, תראה מה זה. היא אוהבת אותך למרות ההלוואות שלך, למרות המינוסים שלך, למרות שאתה חייב כספים, למרות שאין לך שקל אחד של עצמך היום. אתה לא יודע מה יהיה מחר. אם היא אוהבת אותך במצב שלך, והיא רוצה אותך במצב שלך, אתה פרייר שאתה מפספס אותה. לא כל אישה תאהב גבר שאין לו. לא כל אישה תשאר עם גבר שאין לו. אמר לי דיין בבית הדין הרבני בנתניה, אמר לי, שתדע לך ש-80% מהגירושים היום כספים. הקורונה גמרה את כולם. אל תחשוב שזה רק בגידות ובגידות. אומר, זה כספים, אין להם, אין להם, לא מסתדרים, צעקות, צרחות, ריבים, אין לי, איך אני אעשה, נמאסתי את זה, אין לך על זה וזה. אומר, טוב, מה אני אעשה? אומר, והיא לא מבינה שהמזונות שהוא הולך לשלם, יקראו אותו ויגמרו אותו, מה שאולי הוא לא יוכל לשלם לה, ובטח לעצמו הוא לא יוכל לחיות. איזה דברים אנשים. רבותיי, מי שלא פותח את העיניים לראות קדימה, הוא לא צריך עוד נביא. לכן אני אומר, אתה רוצה לחיות את החיים האלה? דודו, אתה רוצה לשרוד את העולם הזה? אתה רוצה להישאר שפוי כאן? אתה רוצה פחות טעויות לעשות? אנחנו לא עולם של צדיקים היום, אנחנו עולם של פחות ניתות. אנחנו עולם של לרצות לעשות טוב לאחרים ואחרות, בקדושה או בתארה. אין פה צדיקים היום, כמעט ואין, סליחה שאני אומר את זה. אנחנו דור המבול והפלגה והבלבול והכל ביחד. תנאים לא רצו לחיות כאן. צריך להבין את הדור הזה. אבל עם כל זה של להבין את הדור הזה, צריך לצעוק לדור הזה. צריך לצעוק להם סור מרע ועשה טוב. צריך לצעוק עליהם, לצעוק להם ולחבק אותם. אחרת, אתה תבוא לדרוש אצלהם בשיבה שלהם. אתה תבוא לדרוש בשיבה של הבנים שלהם. אתה תבוא לחבק אותם מבית חולים שלהם. אתה תאבד אותם. אנחנו דור אבוד. אבדה זו אינה נמצאת. אנחנו נאבדים. איך מוצאים את זה? שיעורי תורה. כל מי שמזמין שיעור תורה, רבותיי, שלא יראה את זה באלן אלן. אם הוא מזמין שיעור תורה, והשיעור תורה הוא ככה... בסדר, למדנו, הלכנו. אבל אם השיעור תורה הוא זעזע? אם השיעור תורה ניסר אותך? אם השיעור תורה הפך אותך מחצאית עד הברכיים לחצאית עד הקרסול? אומר הקדוש ברוך הוא, זה מי שהזמין ומי שהחיה, אומר, אלה השתיים שאני רוצה אותם לידי כל החיים. איך פעם מישהו אמר בחדשות, על הזאת שהייתם, היינו ב-30 שלה, הבן דוד שלך היה בן זוג שלה. היינו ב-30 שלה עם הקצפת. שנהרגה במסעדה. אתה יודע מה אמרו לי, דודו? אמרו לי, אם היו מטפלים בה בזמן, היא הייתה חיה. מה זה טיפול בזמן? זה מוסר, זה חשמל, זה מכות, זה פצצות. בסדר, זה מכה אותך, אבל אתה תחיה. נכון, זה מזעזע אותך, אבל אתה תחיה.
ואם שיעורים כאלה אתה מזמין דודו? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה ומי שהזמנת, שתיכם שלי. כל היתר מקבלים תעודות, הוקרות, פרחים. אני מקבל אותך פנים לפנים אחרי 120. תזכור. המזמין והמחיה. אחד המדרשים כותב, שבתחיית המתים נתן אהוב שלי, אתה מה שעשת פה זה, אתה הזמנת את השיעור. אני מקווה שניתי מאלה שיחיו. מקווה. נתן חיים שלי, שתדע את זה, שתדע את זה. אולי אתה עושה ואתה לא יודע מה אתה עושה. היום אני רוצה שאתה תדע במאה, איך אומר המסילת ישרים, בהקדמה, כותב רבי משה חיים לוצאתו מסילת ישרים בהקדמה, אומר, אני לא באתי לחדש לכם כלום. לא באתי לחדש לכם שום דבר, באתי לחדד לכם את מה שאולי קצת שכחתם או שאתם קצת צריכים חיזוק. זהו, אני אומר לכם מה שאתם יודעים. דע לך, בדור שלנו, מעלת מזכה הרבים, מי שמזמין שיעורי תורה ותומך בזיכוי הרבים, המעלה שלו זה המעלה הכי גדולה אצל הקדוש ברוך הוא. אין אצל הקדוש ברוך הוא יותר גדול ממי שמחזיק ונותן מוסר בדור הזה. כל הדור הזה, מה חסר לו? ילדים מרביצים אחד לשני בחופים, מעיפים כיסאות, מפוצצים אחד לשני בתים, מתנקמים, יורים, מסעים תנענים. בוא תלמד אותו מוסר, תזעזע אותו. אתה תמנע את הרצח הבא. אתה תמנע את האמא הבוכה הבא. אתה תמנע את היתומים, אלמנות. איך תמנע את זה? ולהגיד להם פרשת שבוע, אתם צדיקים, צדיקות. רק בזעזועים. שמשה רבנו רוצה להחזיר את העם בתשובה. דודו, אני נשבע לך, אתה, אני כמה אני אוהב אותך. נה, תקשיב. אני מכיר אותך. אתה תיקח ספר תורה, תראה את הדבר הכי בעולם שנראה לך עד כאן. אתה לא תיקח ספר תורה בחיים ותזרוק עליהם על הראש. אתה לא תעשה את זה. אני מכיר אותך, אתה לא תעשה. יש לך בושה. אתה לא תעשה את זה, דודו. גם אני לא אעשה את זה. משה רבנו לקח ספר תורה שהשם כתב לו, וזרק. למה? אמר, אני מזעזע. אם אני לא אזעזע אותם, עם ישראל לא יתקיים. אני אזעזע אותם, ובזכות זה יהיה עם ישראל. אם השיעור תורה, הוא לא הכניס לך זעזוע, הוא לא גרם לך להגיד, וואי, איזה רחוק אני, איזה לא בסדר אני, אני חייב להשתנות. חבל שבאת. לא, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה פרמדיקים. אני רוצה, היה לי איזה צדיק אחד, צדיק אחד, השתבח שמו לעד, הוא התחתן, עבר לנתיבות, היום הוא אברך. איזה מתוק, איזה מתוק. הוא לב שאני אומר את השם שלו גם בשיעורים. איזה אברך בנתיבות, הם אצל איזה רב שם, אני חושב הרב ראשי שם או משהו. לא, בנתיבות, איזה מתוק. לא גב, שכחתי איך קוראים לו. הוא הזמינתי לשיעור תורה, לבית של דודה שלו. אמר לי הרב, מצולם, מה שצריך. אמרתי לו, אמר, כמה אנשים יהיו? אמר לי, אני, אתה, דודה שלי, בעלה, והבני דודה, אחיינים, הבנים שלה, וזהו, אנחנו 7-8. אמרתי לו, על מה אתה רוצה לדבר? על מעלת התורה והחזרה בתשובה. אמרתי לו, תקשיב, פרסתי שיעור כזה לפני יומיים. בוא לא נצלם, בוא אני אבוא בלי מצלמה. שם לי מעטפה עם צ'ק מזומן. אמר לי הרב, הצ'ק הזה, זה חצי מהמשכורת שלי. אני נשבע לך מהלב, כך. זה מתנה, עזרה לארגון. אמרתי לו, למה? אומרת, זוכר את השיעור שעשית אצל דודה שלי? אמרתי לו, זוכר. זוכר שאמרת לי, מה שאתה רוצה לתת לארגון, תן. אמרתי לו, כן. מה שאתה רוצה, אתה תעזור לארגון. אני בא, באהבה. הוא אומר, השיעור הזה שהזמנתי אותך, שהבאת להם בראש, איך אתם לא רוצים בני תורה, למה אתם עושים לילדים את החיים? מה, את משווה ילדה בחוץ, ילדה בזה, ילדה בזה, ילדה בפה, בן בשעה וזה. 45 דקות. הוא אומר, זה גרם לה לרצות שהילדים שלה יחזרו בתשובה. והם רצו והם הפריעו. מאותו מי אמרה, יאללה, רק שיחזרו. יאללה, הלוואי שיהיו דתיים. אם זה ככה הדת, ככה אני רוצה. הוא קיבל משכורת בעבודה 7.5, אם אני לא טועה. הוא שם לי 3,750, אמר לי, זה חצי מהמשכורת, אני נשבעתי. שאם השיעור הזה ישנה אותם, חודש הבא אני חצי מהמשכורת אותה לך. אבל אם נתרתי נדר, אני... אתמול אני יוצא משיעור בנווה עובד. מגיעה לה אישה חצי קורדית,
חצי עיראקית. קוראים לה אופרה, איזה אישה, איזה אישה. בן פורטיוס, איזה אישה, מבוגרת, צדיקה. אומר לי, נכון שאתה אומר בשיעורים שלך, שאתה, על אלה שאומרות לך, אני נרדמת איתך, אני קמה איתך, אני לא יכולה בלעדיך, בשיעורים שלך וזה, ובאם יש לך, תשמע, זה וזה, זה. אני גם כזו. לא, אל תספרי אותי, תעשי לי טובה. אל תספרי אותי, אמאלי, השם ישמור אותך. והתחילה לספר לי שהיא לא רצתה את הבנים שלה בתורה, והבן שלה בן 14 שלמד בפורת יוסף, היא לא רצתה את זה. ואבא שלה אמר לה, יבי, הכל תגידי לו לעצור, תורה אל תגידי לעצור. אומרת, הקשבתי לאבא שלי, והיום כל הבנים שלי חזרו בתשובה. ואני מברכת את היום הזה שהם חזרו בתשובה. סיפרה לי משהו יפה, אמרתי, יכול לספר את זה בשמי חופרה? אמרה לי, כן. היא מתברר, אמרתי, אני מת על השיעורים שלך, רק למה לא אמרת לרון קובי, אמר שימו היום? למה לא אמרת? אמרתי, מחילה מחר אני אגיד. אמרתי מקודם, בשיעור מקודם, בני, אתה היית שם. אמר שימו, אני אומר את זה עוד פעם. אומרת, הייתי ביונתן בן עוזיאל, רבי הקודש קודשים. אומרת, שלושת ילדים לא התחתנו. לא ידעתי שהתחתנו. היא אומרת, והיה איזה אברך, בהתחלה כעסתי שמתנהגים ככה. היום אני מבינה אותם. היה איזה אברך אחד, בן ישיבה, באה בחורה ערומה לנתן בן עוזיאל. והוא, בלי כוונה, הסתכל, או לא יודע מה, מה סיפרה לי, אומרת, והוא ירק, טפור, אחרי שהיא עברה. והוא, שהוא ירק טפור, הוא לא שם לב שהוא ירק לה על הפרצוף. היא אומרת, חברה שלי ישבה לידי, באה למקום, אמרתי לה, היי, כפרה על הרוק הזה, זה מאהבה להשם, קבלת את זה באהבה. הוא אוהב את השם, לכן הוא ירק, ואני אוהב את השם, אני... אומרת הרב, באותה שנה שלושת הילדים שלי התחתנו. אופרה מטבריה. אולי אני אספר את זה לא נכון לשלושת הילדים שלי התחתנו, אבל לא יודע, שלושתם נשואים, משהו כזה אמרה לי. באותה שנה או לא? אתמול בשיעור. מה משנה את האדם? גורם לו לאהוב את התורה, להיות בן אדם, לצאת מאפלה לאור. שיעורי תורה, דודו. מה שאתה מזמין, מה שהצדיק הזה מזמין, מה שבני מזמין, מה ששי עוזר תמיד. מה ש... מה הצדיקה? אורי, רבי אברהם, אלישע, שלומי, נתן פה הצדיק. תמיד מזמינים, תמיד מארגנים שיעורים, תמיד מתקשרים. בוא נדבר על נושא כזה, בוא נחיה את העם בנושא הזה. בוא ניתן מכת חשמל בזה, זהו. בן אדם הזמין אותי לדודה שלו הביתה, שבע אנשים ישבנו. מה זה? הרגשתי שם. מה אומר לי? אני יש לי מטרה, סימן את המטרה, אני רוצה לחיות אותה. תן לה מכות חשמל, סומך עליך. שווה לי הכל. מי שמשקיע בילדים של הקדוש ברוך הוא, מה, זה משקיע בהשקעה הכי טובה בעולם. אתה מחזיר לבורא עולם בן מהשבי. גלעד שליט הבאנו 1,100 ומשהו מחבלים. כולם שמחו. קדוש ברוך הוא, אתה מחזיר לו בן מהשבי, משבי של היצר הרע, מהשבי של כל השטויות שהוא עושה. אתה משיב אותו, קדוש ברוך הוא, שמח הוא. אנחנו הולכים למקום גרוע מאוד. אנחנו הולכים לקטסטרופה גדולה. כל הסגרים האלה, כל מה שאתם רואים שהולך לקרות פה, הולכים לקרוע אותנו, הולכים לגמור אותנו. הם הולכים להוציא אותנו, המטרה שלהם להוציא אותנו מהדת שלנו, להוציא אותנו מהאמונה שלנו. הרי מה זה קומוניסטים? קומוניסטים זה דבר אחד. זה להוציא את האמונה שלך מהקדוש ברוך הוא שתהיה משועבד לבני אדם. מה זה דת? דת זה אני מאמין בכוח עליון. אדם עשיר, מה הוא מחפש, דודו? שליטה. אם אתה מאמין בכוח עליון, אתה לא רואה אותו. מה הוא רוצה שתאמין בו? ושאתה לא מאמין בו, הוא ישלוט עליך שתאמין בו. הוא שולט עליך, הוא יודע איפה אתה נמצא עכשיו. יש לך טלפון, הוא שולט עליך. אתה פה? מי שרוצה לדעת איפה נמצא יודע. שולט עליך. יש לך ווייז? תאמין לי, שקנו את ווייז, אין בפרסומות, אין להם הכנסות. קנו אותם בסכומי עתק. למה? כי מי שקנה אותם רוצה לדעת איפה כל אחד ואחד נמצא. זה הכל שליטה. הם שולטים לנו על המוח. הם רוצים שנבין שהדפוק נהיה נורמלי. אבל אני מכין להם שיעור, מה זה יפה? עשרת השם. על הנדסת תודעה. איך הם נכנסים למוח שלנו ושולטים עלינו? הם משנים לנו את המחשבה. בקליפים, בתכנים. אני, השם עדי, יש פה, אין פה ילדים. יש לי בחור שלא מתבייש. מנסה לשכנע את אשתו לעשות דבר שאסור לעשות אותו. ומה הוא אומר לה? אבל זה נורמלי, כולם עושים את זה. זה ישמר את הזוגיות. היא אומרת, הרב, תגיד לו שזה לא נורמלי, אני לא יכולה לראות אותו עם מישהי אחרת, זה לא ילך.
הוא אומר לה, 400 אלף עושים את זה, ויש עוד מיליון שעושים את זה בסתר, ויש תוכניות על זה, וזה נהיה נורמלי, וזה בסדר, זה... אני אשאר איתך כל החיים אם תעשה את זה, אם לא אני אבגוד. מה עדיף? לא עדיף ביחד? היא אומרת, הרב, תשכנע... אני צריך לשכנע בן אדם שלא יעשה מאשתו פה, אתה מבין? הם הנדסו לנו את המוח! הם נכנסו למוח, הנדסו לנו אותו, שזה נורמלי! אני מכין להם שיעור על הנדסה של תודעה. איך הם מהנדסים לנו, כמו שיש מהנדס לבנייה, הם הנדסו לנו את המוח. הם רוצים שנבין, דודו, זה נורמלי. זה נורמלי, ילדה ערומה בחוץ. זה נורמלי! זה נורמלי, אישה רוקדת ערומה עם חבר של בעלה. זה נורמלי! הם הכניסו לנו את הלא נורמלי, לכן אנחנו נראים לא נורמליים. וחושבים שאנחנו נורמליים. אחרי השיעור הזה, דודו, פתחו את העיניים. תראו לאן העולם הזה הולך. לאן הוא מידרדר. מה שלפני שנתיים, שלוש וארבע וחמש, זה היה עוד נורמלי. למרות שזה דיברנו שזה לא נורמלי, זה עוד נורמלי. לעומת הלא נורמלי שיהיה. וזה הולך ונהיה יותר גרוע. פעם היה אח הגדול, אז ישנו בלי כוונה שתיים במיטה אחת. מה? יש לו אישה, יש לה בן זוג לא יפה. היום הם ישנים 30 במיטה אחת. ומה כולם אומרים? נו, אז מה? זה נורמטיבי. עוד מעט זה יהיה 200 במיטה אחת בלי בגלל... סדום ועמורה. לשם הולכים, שם כבר נמצאים, ללא נורמלי הזה מידרדרים. אם אתם את השיעור הזה הבנתם נכון כמו שאני רציתי להעביר, רציתי להעביר מסר אחד מהתן האהוב שלי. שנשמע שיעורי מוסר, כי הם היחידים בדור שלנו. שישאירו אותנו עדיין בדור החשוך והלא נורמלי, עם הרבה אור, עדיין נורמליים. ואיך נשארים נורמלי בדור הזה? קשרים לאמבולנס. מזמינים פרמדיק. ואחרי זה אתה תמצא לבד את הספרים ואת ההתקדמות שלך ואת הרופא ואת השיקום שלך ואת התשובה שלך. אבל... אני מודה לכם שאתם קיימים. לכל מזמיני השיעורים בבית. לכל מי שתומך בארגון הזה. שהארגון הזה יום-יום, שיעור 2-3 ביום. לא בא להעביר את הזמן ולצחוק ולשיר שירים והשם אוהב את כולכם וכל החרטה הזה. כל שיעור אני קורא את עצמי ללמוד וקורא את הגרון ולוקח סיכון שאולי לא יאהבו אותי או יחשבו שאני לא נורמלי או שונא מישהו והם לא מבינים שאני הכי אוהב אותם. ואני משתדל להיות נורמלי ולעשות כולם נורמליים כמוני. לחנך ילדים נכון, לתת להם אהבה, חינוך טוב וכל מה שקשור בלהיות יהודי טוב. לומדים את זה במוסר. כי המוסר, מוסר השם בני אל תימס. אל תימסו בזה. תאהבו את המוסר. אוהבי מוסר לא ידורה. בסדר אהובים שלי? התחזקנו קצת? מה שי? בני, התחזקנו קצת? תמשיכו, תמשיכו. יש עוד משהו להגיד? דודו כפרה עליך מהחיים שלי, אתה. אני מת עליך. אני אוהב את כולכם. נתן, תודה. תודה לכולכם. בנות צדיקות, תודה שהייתם. כולכם תמשיכו להתחזק, להתקדש. שבעזרת השם יהיה לכם חיים טובים. מאושרים. חיים של עושר בקדושה ובטהרה. אני רוצה לסיים בזה שאמרתי מקודם מה זה קדושה. אבל אני מתכוון לעשות שיעור... לא שכחתי. אני מתכוון לעשות שיעור מה הכוונה קדושה, טהרה וצניעות. אנחנו נדבר על זה בשיעור ארוך, מה הכוונה קדושה, טהרה וצניעות. קדושה, הסברנו, מקומות קדושים. אבל ניתן שיעור גם על זה בעזרת השם, דודו, תכתוב לי, שאני אעשה שיעור ספציפי, נכין אותו מדוגדג טוב ממש. נעשה שיעור מה הכוונה קדושה, טהרה וצניעות. כולם חושבים שזה אותו דבר. לא. הבדל גדול, בסיס אחד ענק. יש הרבה נושאים, אלה שיזמינו, זכו, שניתן מכות חשמל ונחי אנשים. נחי את עצמנו גם. קהל קדוש, נתן אהוב שלי, כל השיעור הזה מוקדש לבריאות ואריכות ימים של עוזגייב ברוך בן מלכה ויצחק ויחזקאלוב יוכבד בת שרה וירמיהו. ונתן, אתה, השם יצליח אותך בכל מעשי ידיך.
שכל פועליך וכל פועלותיך יהיו בקדושה ובטהרה מעתה ועד עולם. אמן ואמן. לכל הקהל הקדוש הזה כאן אני רוצה להגיד תודה רבה למזמיני השיעורים, לתומכי הארגון, למסייעים, לעוזרים, לאלה שדין פרוטה כדין מאה, נותנים ועושים כדי שאנחנו נמשיך להגיע כמו אמבולנס, יום יום, ערב ערב, לכל יעד, לכל מקום, לכל אזור. אני באותה זמן יכול בשתי מקומות, אבל מקום אחד אני יכול להיות. ואם יש לי לאן להגיע ומזמינים אותי, אני אהיה שם. זה המטרה שלי עד 120. לא מתיימר להיות איזה רופא גדול עם חלוק ותעודה של פרופסור. אוהב את העבודה שלי. אוהב את מה שאני עושה. אני אוהב אתכם. תודה מותק. מי שרוצה להזמין שיעורים, ניתן לו עכשיו מספר טלפון, יכול להזמין. רבי אברהם נמצא כאן איתנו, 052-977-1033. אני אחזור להזמנת שיעורים, 052-977-1033, והנה אני מודיע. כל מי שרוצה שנגיע אליו, לכל מטרה, שיעורים לייב, כל המערך הזה, צילום ועריכה, בלי הצוות, כל מה שחסר לכם, כל מה שאפשר לעזור לכם, אני מודיע. הנה, אני אומר את זה פה, שלא אגיד שלא אמרתי. אצלי מי שמכיר אותי, כסף זה לא הכל. השם ידידי, השם יעיד עליי. זה כלום. אם לא היה לי הוצאות, גם הייתי בא כמו שעשיתי כל השנים לבד, באהבה גדולה. אני אומר לכם, הנה אני אומר לכם פה. מי שיש לו מה שיש לו, אני אומר לכם, תקליטו את זה, תזכרו את זה. מה שחסר, להגיד שאני אמרתי שמה שחסר, אני אעשה הכל להשלים. רק כדי להגיע לעוד שיעור. ואני אעשה. מה שצריך, רק כדי לא לבטל תורה בישראל ולהמשיך להגדיל תורה ולהדירה, לא בשביל כסף, לשם שמיים. כדי שאני אוכל להגיד בגרון רב שאין אחד עשי שלא מקבל שכר. כולם עוזבים את הבית ואף אחד פה לא, הילדים שלו זה לא כפרה. כל אחד יש לו פה לפרנס את הילדים, ואני לא רוצה שאף אחד יעבוד עשי בחינם. אני רוצה לשלם לכולם מה שמגיע להם. ביומו ישלם שכרו ומה שמגיע. אני הוצאות, מי שחסר לו, לא, אין לו, צריך עזרה, אני פה לעזור, אני רוצה, אני אעזור. רק תגידו לרבי אברהם מה חסר, אני פה. הנה אני אומר את זה, לא מתבייש. יש אנשים טובים להתקשר אליהם, יש שיעור חסר שם ככה וככה, אתה יכול, הוא ישלים. יש הרבה כאלה, נתן כמה פעמים ישלים. אנשים פה ישלימו. המטרה היא אחת, להציל את עם ישראל, להגדיל תורה ולהדיר. אז מי שרוצה להזמין שיעורים יזמין, מי שרוצה להיות מעודכן כמו שאתם מעודכנים להגיע לכאן, ב-050-632-2263, זה לקבלת עדכונים, איפה נהיה, מתי נהיה. לקבלת עדכונים, לרשום, אתה צריך לשים את הטלפון בזיכרון. להכניס את הזיכרון ולשלוח הודעה ל-050-632-2263-322. שלח להם הודעה, צרפו אותי ותוסיף את השם שלך ואת העיר ויצרפו אותך. בסדר צדיק שלי? 050-632-2263. קודם כל תכניס את הזיכרון, מספר של הארגון, מה שתרצה תרשום. שלח הודעה בוואטסאפ, צרפו אותי עם השם שלך והעיר שלך, בסדר? הספר של האמא והבן יוצא לפני החגים. מי שרוצה להזמין אותם במחירה מוקדמת, 050-90-80-9-89, יכול כבר עכשיו להזמין. תוך 3 שבועות, אני מאמין, מהיום, עד... לא, 3 שבועות זה כבר אצלכם בבית. הסיפור של האמא והבן, מי שמכיר את הסיפור, הוא יוצא בספר לילדים. ספר מדהים, מיוחד. היום עוד אחד עבר עליו, אמר לי, התרגשתי, בכיתי, מיוחד. מי שרוצה להזמין את הספר הזה, במחירה מוקדמת כבר, שעכשיו יכול להזמין, יגיע לו הביתה לפני ראש השנה. ישלח הודעה עכשיו ל-050-90-80-989. קהל קדוש, אם זה היה חודש אלול, אנחנו עוד שעה עושים פה סליחות. אבל אלול מתקרב הבא. 050-90-80-989. מתי קריית ים פעם באה, בני? יש שיעור פה בקריית ים אצל בני בן דוד האהוב שלנו, איש שאני מאוד אוהב אותו. עוד שבועיים בקריית ים פה אצלכם. ובעזרת השם אנחנו עוד מתראים פה בקריות הרבה. קהל קדוש, היה לי כיף איתכם. שיהיה שבת שלום. התחזקנו? התחזקנו. רפואה וחיים אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.